לכל אחד יש ניגון וטעם חדש בגמרא. אז מהו ניגון הגמרא שלך? אומר אביי, אמר אביי, אומר אביי, אומר אביי, אומר אביי, אומר אביי, אומר אביי. 5 מסלולים משני חיים. מסלול אחד, דרכי נועם, ב-25 שקלים לחודש. מסלול 2, ובלכתך בדרך, ב-40 שקלים לחודש. מסלול 3, שפה ברורה, ב-20 שקלים לחודש. מסלול 4, מטיבתא רגיל, ב-95 שקלים לכרך. מסלול 5, מטיבתא פנינים, ב-75 שקלים לכרך. מסלול אחד זה המטיבתא שלי. מסלול 2 זה המטיבתא שלי. מספר 3 זה המטיבתא שלי. מסלול פיר, דו סימן מסיבתא. 5 זה המטיבתא שלי. הצטרף עכשיו ותתחיל מחדש לנגן את הגמרא. 1-800-22-55-66